עוד פעם, בנושא של תורת ההתפתחות, שמקובל שיש סתירה בינה ובין הדת, סתירה כפולה. סתירה אחת שקלה לפתרון, פחות אצלנו, וסתירה עמוקה לגבי התוכן. הסתירה הקלה לפתרון היא הסתירה במבטא החיצוני של הדברים. האם השם ברא את העולם, ברא את ההוויה בבת אחת, או שהדברים נבראו בתהליך ארוך וממושך בבת אחת או לאט? זה קל לתרץ, מלאכה קלה, אומר הרב קוק, וסוף אורות הקודש כרך בית, כי מעשה בראשית, כולם יודעים שזה לא כפשוטו, שזה משל, כמבואר במשנה חגיגה, פרק ב', שמעשה בראשית לא דורשים ברבים, ואם זה כפשוטו, מה יש פה לא לדרוש ברבים? כדברי הר"ן ודרשות הר"ן, עם מעשה בראשית שבתורה זה סתם פיזיקה, אז מה זה קשור לסודות התורה? הוא אומר, זה לומדים באוניברסיטה. אלא מה שכתוב, המשל והחידה שולטים, וזה לא כפשוטו. מצוות זה כפשוטו, וגם באופן כללי התורה זה כפשוטו, זה לא משלים כמו אצל הנביאים, אבל זה הכלל. מי שיוצא מן הכלל, מעשה בראשית וגם מעשה מרכבה, זה משל וחידה. זו סתירה שנפתרת על נקלה. אבל יש סתירה בעומק. האם המציאות היא יד השם עשה את הזאת, או המציאות היא פרי של התפתחות? התפתחות זה לא יצירה. יצירה זה כמו נגר עושה שולחן, מנסה, הוא קודע, הוא מדביק, הוא מבריק, מפעיל חותמו, רצונו, פעולתו, ומטביע אותו על החומר. אבל התפתחות זה תהליך מנעובה, כמו הגרעין שנפל מן העץ, נטמן באדמה, ואז
הוא סופח לעצמו, רטיבות, נפטר, ולוקח אדמה, ומתגדל, ויוצא, ואיזה משהו קטן, וגדל, גדל, נעשה עץ, ופירות, וכו' וכו'. זה התפתחות. התפתחות זה דבר שמתפתח מעצמו, מתוכו, בלי התערבות חיצונית. וגם הגנן, שעובד בגינה, הוא לא מייצר את העץ, אלא הוא מספק תנאים מיטביים. מים, שמש, הגנה מפני מזיקים, זה לא כמו נגע. האם יצירת העולם זה נגר עשה את זה, הקדוש ברוך הוא, או צמח לבד? או, כבר סתירה עמוקה. כי אם זה צמח לבד, ומן התומים נעשו תאים, ומן התאים בעלי חיים נמוכים, בעלי חיים נמוכים, בעלי חיים גבוהים, וכן הלאה. אין ריבונו של עולם בזה, לא צריכים אותו, זה נעשה לבד. יותר מהגנן, הגנן יפה מאוד, אבל יש גם יערי עד שצומחים בעולם בלי שום גנן, ונכסים, ג'ונגל אדיר, צומח לבד, לא צריך גנן, לא צריך גנן, נגר, לא צריך אף אחד. ריבונו של עולם הוא מיותר על פי המבט ההתפתחותי. ולכן יש התנגשות בין אנשי המדע שאומרים לא, אין אלוהים בזה, זה מתפתח לבד. ובין הדתיים בעולם שאומרים מה פתאום, תורת ההתפתחות היא לא נכונה. ואלה ואלה דברי לא אלוהים, דברי טועים. אתה לא יכול במצב העכשווי של המדע להכחיש תורת ההתפתחות, שיש לה כל כך הרבה הוכחות מכל כך הרבה תחומים. זה לא ניתן להכחשה, אלא אם כן אתה טוען אני כופר בכל המדע כולו. זה אתה יכול לעשות. כלומר שכל המדע הוא שטויות, אתה יכול לעשות. אז אנא להחזיר לי את הטייפ שלך, את הסלולרי שלך, את הרשם קול שלך, את המשקפיים שלך, את הבדיקות הרפואיות שלך, את החשמל פה. לא, לא, בזה אני לא כופר. וזה אתה לא כופר. וזה אותו מדע, אותם השיטות. וזה אתה לא כופר. וגם אתה לא יכול לומר, אין אלוהים. כי גם אם אתה מודה שיש תהליך התפתחותי, אבל התהליך ההתפתחותי, הוא עיוור, הוא עיוור. הוא פועל על פי מצבי הישרדות שונים. יש שמש, אז שורד מי שצר שמש. אין מים, שורד מי שלא צר מים. זה לפי נסיבות, הקריות. זה שורד, זה לא שורד. נגמר האוכל למטה, נשאר אוכל למעלה לעצים, שרדה הג'ירפה. וכן הלאה. והסיכוי שמכל זה נעשה כזה בן אדם, כזה משוכלל, כזה שכל, כזה רגש, כזה, זה כזה הולדת ילדים, כזה חינוך ילדים. זה סיכוי של מיליארדית, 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 מי תהיה אפשרי? שגם אם התהליך הזה יתחיל מכל הכוכבים שבעולם, שהם
10 בחזקת 22 זה עדיין סיכוי אפסי, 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 אפסי. אז אתם לא רציניים שאתם מאמינים שיש פה דבר בסיכוי אפסי, כמו הבדיחה. אמר איש המדע לאשתו, המים נראים לך שקטים. לא נכון. המולקולות בפנים זזות כל הזמן. אז למה לא רואים? כי המולקולה היא קטנה. ב-18 גרם מים יש מספר אבוגדרו, אבוגדרו, שהוא 6 כפול 10 בחזקת 23 מולקולות. אז הן זזות בכל הכיוונים, אז לא רואים. גם באוויר המולקולות זזות בכל הזמן. לא מרגיש רוח, כי זה מתכזז. אבל זה זז. אם נזרוק במים חלקי, קטן קטן קטן, אפסי מיקרוסקופי, ונסתכל, נראה ש... בוינג, בוינג, בוינג. הוא נזרק לו כל הכיוונים, זה זז. קרח, זה לא זז. היא אומרת, עכשיו אני מבין. אתמול היה כוס מים על השולחן, אחר כך הוא היה לרצפה, המים היו לרצפה, ויוסי אמר זה לא הוא הפיל. כי היא אמרה, מה יהיה עם כל המולקולות בבת אחת? באותו כיוון. אמר הפרופסור, ייפול על הרצפה. זה מה שקרה אתמול עם יוסי. אמר הפרופסור, זה לא מה שקרה אתמול עם יוסי. זה הסיכוי שזה יהיה עם כל השולחנות בעולם היו עם 1,000 כוסות, וכל העולם היה מלא שולחנות, וכל הכוכבים, זה לא היה קורה. אז אתם אומרים דברים לא נורמליים. אבל יש סתירה. רגע, עוד לא שאלתי את השאלה. אבל יש סתירה, מה עושים עם הסתירה? אמר הרב קוק, לא רק שאין סתירה, ואפשר לעשות שלום, הם אוהבים. תורת ההתפטרות היא התיאוריה. מאז בריאת העולם, הכי קרובה לסודות הקבלה. אורות הקודש כאלה. תורת ההתפטרות מסבירה איך פועלת ההשגחה האלוקית. בלי תורת הקבלה יודעים שיש השגחה אלוקית, אבל בלי תורת הקבלה לא מבינים איך יש השגחה אלוקית. מאמינים, אנחנו מאמינים בני מאמינים ויודעים יש השגחה אלוקית. קום מדינת ישראל, השגחה אלוקית. בריאת האדם, השגחה אלוקית. הכל השגחה אלוקית. אבל איך, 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 איפה אתה מכניס אותו? איפה? איפה יש לו תפקיד? איפה יש לו עבודה? אני יכול לעבוד אצלך? מה? כל העמדות תפוסות, הכל נעשה לבד. הכל נעשה לבד על ידי חוקי הטבע. אז איפה אתה מכניס בו ריבונו של עולם? לא יודע, לא יודע להסביר. מורה נבוכי, טורח להסביר את ההשגחה האלוקית בצורה שכלית. נו, הסביר, שמח, שמח, כל מה שכתוב באורות הקודש, חלק ב' שהרב רמב״ם שמח כאשר הצליח להסביר את ההשגחה בצורה שכלית. והמקובלים עסוקים בזה. איך ריבונו של עולם מנהיג את העולם? איך ריבונו של עולם מנהיג את העולמים? מסבירים, ואתם מבינים שום דבר. אנחנו לא מבינים שום דבר בסודות חוכמת הרזים. זה רזים, זה עמוק. הרב"ד מבין, אליהו הנביא מבין, הגאון מבין, ווילנה מבין, ווילנה מבין. אנחנו לא מבינים כלום. באה תורת ההתפתחות ואמרה דבר קרוב
למה שאומרים סודות הקבלה. שריבונו של עולם, הוא פועל בהוויה, מתוך ההוויה, על, כמו שאומר רבינו הרב צבידה, על ידינו ומתוכנו. והכל עבדיו, חוקי הטבע הם עבדיו, חוקי האסטרונומיה הם עבדיו, חוקי הביולוגיה הם עבדיו, וחוקי ההתפתחות הם עבדיו. זה עבד גדול, זה מנכ"ל. בניטה, בניטה בגמטריה, תורת האבולוציה. אם לא, סימן שהוא עושה שעות נוספות. זה המנכ"ל! וריבונו של עולם פועל דרך כל חוקי הטבע, ובספר הכוזרי הוא נוגע בזה, ודרך ההתפתחות. אתה תראה את העולם. איך בהתחלה היה אטומים במים, מולקולות. האטומים הצטברו למולקולות, והמולקולות הצטברו יחד ונעשו תאים, תנים, תנים. אמבה. ומן האמבה. התפתח, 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 התפתח. ויצא מזה בן אדם. איזה פלאים! אתה רואה ריבונו של עולם עוזב אותנו? עושה מאמבה בן אדם? זה לא יאמן. איך הוא עשה את זה? מילא לעשות בן אדם ככה. אבל כדברה. אבל מאמבה? בתהליך של 10 מיליארד שנה עשה בן אדם. אגב, הוא עושה את זה כל יום. כי אישה בהיריון, יש לה בבטן אמבה. זה בערך אותו דבר, זה תא קטן. צריך מיקרוסקופ, ורואים איזה... מי יהיה מי יהיה. כלום. איזה עיגולדה. והעיגולדה זה בבטן. מה אמא אוכלת? אוכלת. ריזינג טירים טיפום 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 טיפום. מזל טוב, תינוק. זה לא יכול להיות. כישוף. יכול להיות. אז בהתחלה חשבו שהקטן זה אישון, איש קטן, הומונקולוס בלטינית. כלומר, אם היה לך מיקרוסקופ, לא היה, אבל אם היה, היית רואה איש קטן, קטן, קטן. אוכלת, אוכלת, קטן, נעשה גדול. אבל גילו את המיקרוסקופ, אין שום הומונקולוס. יש אמבה, תא. הגוף מלא תאים, זה גם תא, תא קצת שונה. כי התאים האלה מתחלקים ככה, ואלה מתחלקים ככה, מיטוזה, מיוזה, בסך הכל, זה תא. והתא הזה, האמא אוכלת מרק, כשר כמו אוכל, והוא גדל, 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 ידיים, רגליים, אוזניים, עיניים, טילים, פופים, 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 וכשהוא גדול, יצא. וזה לא יאמן, אבל זה קורה. אני מכיר הרבה שנולדו כך. ואותו דבר בעולמים. רק שבעולמים זה לקח, לא יודע, כמה מיליארד שנה, ופה 9 חודשים. אם כל הריון יהיה מיליארד שנה, יהיה קצת... קשה, יותר מהר. אבל זה גם התפתחות. ותראה. איך ריבונו של עולם לא עזב את העולם, לא עזב את הארץ. וכל צמח, יש מלאך, מכה אותו, אומר, גדל, גדל, גדל. אז העובר במים הוא גדל, וזה המבה בהתחלה, הווירוס גדל, גדל, ועם ישראל גדל. עם ישראל גדל. עם ישראל, אותו דבר. וזה אברהם אבינו, עם ישראל. עם ישראל בגלות, שיבצעו על בניין הארץ וכו' וכו'. התהליך, ההתפתחות, הוא נכון גם במדע וגם בהיסטוריה. גם בטבע, גם בהיסטוריה. מינו זוכר יומות עולם, טבע.
זכרו, שנות דור ודור, בינו שנות דור ודור, היסטוריה. גם היסטוריה זה תהליך התפתחותי. יש בן אדם, הוא עושה את זה, והוא מארגן את זה, והוא נופל, והוא קם, והוא מארגן, וקמים מאיימים, ויש סלטים וכו' וכו'. אותו עיקרון. מי שחולק על תורת ההתפתחות בטבע, הוא גם חולק על תורת ההתפתחות בהיסטוריה. בטבע הוא אומר, הקדוש ברוך הוא לקח אדמה, עשה בן אדם. ודאי הקדוש ברוך הוא יכול לעשות את זה. אבל תורת ההתפתחות לא אומרת את זה. פשט הפסוק אומר את זה, וחכמי הרזים לא אומרים את זה. אותו דבר היסטורי. אני יכול לומר, אנחנו בגלות מסכנים סובלים, מה הקדוש ברוך הוא עושה? כל הערבים לים, לא לים התיכון, התיכון חלק מארץ ישראל, מעבר לג'יברלטר. זאת אומרת, חזק? עושה פעם שנייה. כולנו פה. עושה, כל אחד מקבל דירה ארבע חדרים. עושה, כל אחד מקבל לב חדש מלא קדושה. עושה, נכון. ואני חושב שהוא יכול לעשות את זה. אבל זה לא ככה. אלא יש אחד שיש לו זקן בלי כיפה, וקוראים לו הרצל, ויש תהליכים מסובכים, וחובבי ציון, והתעוררות. ולאט לאט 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 מדינת ישראל. מי שכופר בזה, כופר בזה. מי שמאמין בזה, מאמין בזה. אומר הרב קוק, הוא כתב ספר להסביר איך תחיית האומה, השם פועל דרך תהליך התפתחותי. זה ספר אורות. זה לא ספר מדע. אבל זה אותו דבר. יש פרקים כבדים, טבע ונס, ונס וטבע. יש שני חלקים קלים, ארץ ישראל, המלחמה, מי לא יודע מה זה ארץ ישראל, ארץ ישראל, מי שלנו ונקים יישובים בכל מקום. נגע מלחמה, וזה נלך נגד הערבים, יפריעו לנו, אנחנו נסביר להם עם כמה כדורים, יש כדורים, כדורי ראש להרגיע, יורים להם כדור בראש, זה מרגיע, זה יחסית קל להבין. אחר כך ישראל ותחייתו. מה הוא מסביר שם? מה הוא אומר שם? בא אדם חרדי, קריאת ספר אורות, מה הוא אומר? כל כך הרבה דפים, כל כך הרבה שורות, הוא לא מבין שורה אחת. וכל כך הרבה דפים ושורות, מה? הוא מסביר איך ריבונו של עולם מקים לתחייה את האומה הישראלית דרך תהליך התפתחותי, על ידינו ומתוכנו, דרך היהודים, דרך הגויים, דרך המלחמות. לכן המלחמה זה הקדמה, דרך התעוררות, אהבת הארץ ושיבת ציון, ודרך מלחמות, דרך ברזל ודם. איך הוא עושה על ידינו? זה אותו עיקרון. כמובן גם ההיסטוריה, אם ריבונו שם רוצה, אין לו שום בעיה. מה הבעיה? לוקח איזה גברור, פלופ, שורף כל סדום. אין סדום. כל המין האנושי כבר מעצבנים, מעצבנים. לוקח איזה קל, פלופ, כולם תבו. נפתרה הבעיה. ודאי שיכול לעשות. גם יוצאים ממצרים, יש ים סוף, איך עוברים? באמת פי משה רבינו, רוח חיים עזר, עוברים. אין בעיה לחצות דרך נס. אבל, על פי רוב, הוא עושה לאט. ואומר לו כי מי יור? ויור. זה הפשט. חכמי הרזים אומרים, ואומר לו כי מי יור? ויהי...
האור משתלשל ממדרגה למדרגה, מאור גדול, אור פחות גדול, חודר לתוך ההוויה, משתלשל ממדרגה למדרגה, מעולם לעולם, ותוך כדי שהוא משתלשל, הוא נחלש ובחולו, וזה ככה, הם קוראים. יאמר לו כמיור, לא קוראים, ויור. זה תלוי בטעמי המקרא. השתלשלו את עולמות. מעולם עליון לעולם נמוך. עשרות עולמות, אלפי עולמות, מיליונים של עולמות שהולכים ומשתלשלים מריבונו של עולם עד העולם שלנו. עם שבירה וטוב ובואו ובחול. ככה חכמי הרזים קוראים. הם לא מבינים כלום מה שהם אומרים. זה רק הכותרת, רגע הם מסתירים. והנה, ואתה היית אומר את זה להמון, ההמון לא הבין מה שאתה אומר, לא הבין אף מילה מה שאתה אומר. מה זה משתלשל, עולמות, עולמות, מה? אם אני אגיד, יור, זה מתק חשמל, טופ, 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 זה לא יודע. גמרנו, ככה זה, מה אני מזה? יום אחד, בא פרופסור לדידקטיקה. למחנה בני עקיבא בשוויץ. הסביר למדריכים איך מלמדים חומש. לא, למורים, מורים, בכיתה. אז הוא אומר, צריך בצורה, איך אומרים, אקטיבית, אינטראקטיבית, עם דוגמאות, אחרת הילדים לא מבינים. אז מה הוא לימד? בראשית ברא אלוקים את השמיים והארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך ובפני תהום. והארץ! ארץ! הוא מתרגם בגרמנית ארץ, ואומר, בבקשה, ילדות, תדפקו על הארץ. אתם מבינים, כדי שיבינו טוב, ילדות, הייתה תוהו ובוהו, בבקשה, ילדות נחמדות, תעשו טוב ובואו. כל הכיתה ים פרזן פרז, נקרא איתה, כותב טוב. ארץ הייתה, טוב ובואו. וחושך, מיטה, תחבי את האור. כלום, מרחבה את האור. כל הכיתה ים פרזן, יאי זה, יאי זה. על פני תהום, בשוויץ יש תהומות. דרך החלון רואים טוב. בבקשה בואו לחלון, ורוח אלוקים, דבר. אז הוא אומר בגרמנית גיישט גוטס, זה גרמנית במבטא דרום גרמנית, גיישט גוטס, צפון גרמניה גייסט, דרום גרמניה גיישט, גיישט גוטס, מרחפת על פני המים, מים, ביטה, בבקשה תביאו מים, מביאים עם קערה עם מים. הוא אומר בצורה כזאת, חיה, דוגמאות. אומר המנהל, אני יכול לבדוק אם התלמידות הבינו? מה זה חושך? כל הכיתה, אין פעמים, זה גם זה גם זה. אומר, ומה זה תהום? גיישט גוטס. אמר לפרופסור, תודה רבה. אז אפשר ככה להבין. וככה זה אפשר. מה רוצים מהפרופסור הזה? הוא לימד את הפשט. אבל הילדות האלה גם זה לא נתפס. חכמי הרזים אומרים לנו, ארוך, תהליכים, זה מזה, אבל ריבונו של עולם, הוא בפנים, הוא דוחף. כל מילימטר הוא דוחף. כל פירור של זמן הוא דוחף, הוא מכוון מבפנים. ככה זה בטבע, וככה זה בהיסטוריה. ובהיסטוריה זה חשוב להבין, כי מי שלא מבין את זה, הוא אומר, זה לא גאולה. למה? כי זה לא השם עשה. אז מי עשה? מי עשה? הרצל.
זה לא השם, זה יעץ. זה לא גאולה? הגאולה זה השם עושה. אנחנו אומרים, זה השם עושה. איפה השם עושה? מה השם עושה? איפה? איפה אתה מכניס אותו? אין עבודה בשבילו. הרי זה אתה רואה, הכל, תהליכים וזה וזה. הרי מסת מר חריף. מעשה שטן. השטן עשה. כי הוא מודה שבכל זאת יש כמה דברים מעבר לטבע. אין לי עבודה בשבילו. כמו שאמר אותו אפיקורוס לנפוליאון. אלוהים, אין לי עבודה בשבילו. איפה אתה שם אותו? אמר נפוליאון, אתה רואה את השעון הזה? איפה השען? הוא לא בשעון. בסדר, אבל לא. כל זה ריבונו של עולם עשה. כאשר החלה ההתעוררות של שיבת ציון, נחלקו הרבנים. אלא אמרו, שיבת ציון זה טוב, מתוך שיבת ציון, המאמץ שלנו, השם יעשה גאולה. אמרו רבנים אחרים, לא, צריך לשבת בשקט, השם יעשה גאולה, ואז אנחנו נלך. מחלוקת גדולה ידועה. עד שבא כתוב השלישי המכריע ביניהם הרב קוק ואמר האם אנחנו עושים גאולה והשם עוזר או השם עושה גאולה ואנחנו הולכים אחריו? השם עושה גאולה ואנחנו הולכים אחריו. זה כתוב בספר אורות. יבוא בשם הזוהר, יבוא קודשה בריחו לכנישתא דישראל וירים אותה ביקר שגה בכבוד גדול. אבל אומר הרב קוק, מה שקורה עכשיו ההתעוררות זה השם עושה, המאמצים זה השם עושה, הגאולה זה באורות, היא בתוך חיותה של כנסת ישראל, רוח אלוקים שדוחפת מבפנים, זה אותו דבר. לכן שמחתי כאשר קיבלתי בדואר של שמיים ספר עם כותרת משונה, אמונת ההתפתחות. לא כפירת ההתפתחות, אמונת ההתפתחות. שכתב, שהרבה פעמים ביקר בישיבה, שחר פלד. מכירים שחר פלד? אחד גאון, שיודע את הכל. תלמיד של הרב טאו, בין השאר. כתב ספר מגרסת הזהויות. והוא אומר, הנה, לימדני הרב קלנר, בשם הרב קוק, שתורת ההתפתחות זה מה שעוזר הכי הרבה להבין את ההשגחה האלוקית בעולם. הוא הראה לי את זה ברב. אמנם הוא טוען השחר פלד הזה שהוא חזר בתשובה בגלל שהוא קרא ספר אחד או שתיים שלי. כן, זה תורת ההתפתחות, זה קרא ספר קטן, אחר כך למען אצל גדולי עולם, דברים עמוקים. מעניין מאוד. טוב, זה הרב קוק אומר. התורה הכי קרובה לרזי הקבלה. קרובה! זה לא שעכשיו במקום ללמוד קבלה תלמד תורת האבולוציה. לא תלמד לא קבלה, לא תורת האבולוציה. כי תורת הקבלה זה אנחנו לא מקובלים בתורת האבולוציה. אנחנו אנשי מדע, אנחנו לומדים. זה מסכת יבמות וכו. אבל זה עוזר להבין. אבא שלי, מה רוצה לשאול? אפשר לומר שהיה חלק זמן שהוא לא תלוי בהתפתחות ואחר כך נוצר את זה? אפשר לומר כל מה שרוצה. שאנחנו דנים פה מה שהמדע אומר ומה שחכמי הרזים אומרים. בסדר, אפשר לומר, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. יכול להפוך אותך לרב גרינברג. אבל הוא לא רוצה. לא יודע למה. לא יודע, אבל הוא לא רוצה. הוא שוכנע. גם את הניסים בתורה אפשר למצוא התפתחותית? לא, הניסים זה ניסים, אמרתי. הניסים זה לא התפתחותי, הניסים זה דילוגי. גם מתן תורה זה נס. זה לא התפתחותי, ספר הכוזרים. זה דילוגים.
אמרתי, הקדוש ברוך הוא, אם הוא רוצה, הוא יכול להפוך אותך לרב ריבלין. אבל לא, לא רוצה. אבל אם תלמד הרבה, גם לא יעזור. ודאי, הקדוש ברוך הוא. אם הוא רוצה, הוא דילוגי, אם הוא רוצה, הוא התפתחותי. כתוב בעיניה, חלק דילוגי, חלק התפתחותי, אלא אלא בי שיקול עליון. חלק מורכב, שני. הוא אמר, רב צ'וד אמר, טבע נס, ראשי תיבות תן. תנדו, קידושין פרק ב' בהתחלה, תו למיטב תנדו, מלמיטב ארמנו, תנדו, שניהם יחד. מה הסיבה שדווקא תורת כי בזמן רבי שמעון חי לא היו מסוגלים להבין את זה. כדי שהמין האנושי יהיה מסוגל להבין תורת ההתפתחות, צריך שתהיה התפתחות במין האנושי. למה למה? כי זה עמוק. עמוק להבין שיש דבר... כן, עמוק להבין. גם היום רוב האנשים לא מבינים. הם בעד התיאוריה, סבנג וגמרנו. לא שמעת אף פעם? סבנג וגמרנו. אנחנו נעשה סבנג, והכל ייפתר. ככה אנשים מדברים. הוא אומר, תראה, הבן שלי הוא מבלבל במוח כל היום. אני אומר, טוב, צריך לחנך אותו. אולי אתן לו סתירות? לא צריך לחנך. לא, אולי זעזוע. לא צריך לחנך. כל יום אני מסביר את זה לשמונה מיליארד הורים. כאלה שנולדו או לא נולדו. הוא חושב שאפשר לחנך את הילד שלו בזבנג. וגם לגבי יהודה ושומרון. נעשה את זה זבנג, ועם יבין. נשרוף איזה משהו, ואז הוא יבין. מה, אתה לא פוגש אנשים כאלה? אחד אומר לי, תגיד, יש לך... יש לי יצר הרע. יש לך איזה עצה? לא, כי ניסיתי כמה עצות, שאלתי כמה רבנים וזה לא הולך. אבל יש לך איזה עצה? אמרתי, אין לי, אבל אם יש לך, תגיד לי. מה הוא שואל? הוא חושב שיש איזה טריק להתגבר על היצר הרע? איפה הטריק הזה ממסילת ישרים? איפה הטריק? זה מלחמה ארוכה. אז אנשים מבינים בטריקים. אתה רואה, הלך לרופא. לא, הלכת לי רופא אליל, הוא נתן לי לשתות אגוזי לוטוס, ואם ידי נמרח אגוזי לוטוס, תוך שבוע אני אבריא. גם הוא אומר לו, הוא מאמין בשטויות כאלה. הרבה אנשים ככה, בחינוך, בפוליטיקה, ברפואה, כאילו יש איזה תרופת פלא. אין תרופת פלא. ודאי הקדוש ברוך הוא עושה פלא לפעמים. אמרנו לו הקדוש ברוך הוא, ואין סומכים על הנס. אז, אבל לפני כמה מאות שנים, נעשינו מסוגלים להבין מה זה תהליך התפתחותי. מי זה אנחנו? אנחנו ההמון. אני לא מדבר על גדולי עולם, מדבר על ההמון. נעשינו מסוגלים להבין, אבל יש אנשים לא מבינים את זה. הכל מחפשים כזה קיצורי דרך וכולו. אין קיצורי דרך. אולי יש, אתה מכיר איזו ישיבה שתוך שנה לדע כל ש"ס פוסקים ראשונים אחרונים? לא, אין. לא, אולי כי הגיע הזמן שהרבנים... לא יודע מה רוצים. זה לא הולך ככה. צריך לעבור, ארוך, ארוך, ארוך. אז בכל התחומים יש אנשים, הם עדיין חיים לפני החשיבה ההתפתחותית. הם עדיין חיים בחשיבה דילוגית. יבוא מחר המשיח, והכל ייפתח. לא. מה הקדוש ברוך הוא יכול? הוא יכול הכל. הוא לא רוצה. זה הולך לאט. קימה, קימה. קימה. מי רצה לשאול שאלה? הרב אמר שלגבי הסברת יהדות על ידי מדע, כן.
יש בזה בעיה, כאילו, הרבה מסתה בעיות, לא, זה לא הסברה, זה לשכנע, זה לא הנושא של המדע. לשכנע שיש אלוהים, לשכנע שהתורה אמת בעזרת המדע. לא על זה דיברנו היום, אנחנו משכנעים אף אחד. אנחנו אומרים שתורת ההתפתחות עוזרת לנו להבין דברים עמוקים. זה כל מה שאמרנו, לא באנו לשכנע. ואם עוד 30 שנה התורה ההתפתחות משתנה? זה לא משנה. א', אמרתי בהתחלה, זה כל כך מבוסס, וזה לא רק תורה, זה חשיבה, זה חשיבה התפתחותית. אם תוך 30 שנה אז זה ישתנה, אז אנחנו נחנך את הילד שלנו, שלנו עם סתירות? ובכלל אנחנו ישיבה מתקדמת. נמאס לי מהרם עם פה, עם סבלנות, מסבירי למסבירי. כן, יאללה סתירות. תלמיד שלא... איך אתה ישיבה? סתירות. אתה נשען ככה? סתירות. ניתן פה כמה סתירות ימין ושמאל, וכולם יהיו תלמידי חכמים. אתה באמת חושב ככה? נטריל בך. תורת ההתפתחות זה לא רק במדע. זה במדע, זה בהיסטוריה, זה בחשיבה האנושית בכלל. בספר אורות הקודש, זה המחשבה ההתפתחות. שאתה מבין שדברים מתפתחים. אבל אנחנו לא, זה הסברנו קודם, לא לחזור על דברים שדיברתי כבר ברחוב קודם. אם זה לא נכון, זה לא נכון, זה לא פת לנו. אז נמצא הסבר אחר. זה לא חשוב, זה לא הנושא כאן. אנשים שעסקו בסוד וכביכול כופרים בהתחלת הגאולה, מה זה אומר? זה אומר מה? זה כבר אמר הרב יהודה ליאון אשכנזי. שהרבה אנשים שלא עיכלו תורת הרזים הציקו לרב קוק. לא אמרתי לא למדו, לא עיכלו. לא הבינו מה כתוב שם, לא הבינו. רוב אנשים שנוגעים בסודות לא מבינים כלום. מבינים את החיצוני, את השכבה החיצונית. אבל השכבה החיצונית זה משל, זה לא הבפנים. כאילו אחד לומד שיר השירים, הבנתי שיר השירים. חוזר הביתה, אומר לאשתו, הפך כנגדל השם, הצופה אל פני דמאסק. לא, למה את לא מתלהבת? זה משיר השירים. תהיה בריא. תתחתן עם אחר. זה ללמוד שיר השירים? להבין בצורה כזאת? מזל שרק אומר את זה לדברים יותר גרועים. ביטנך כערימת חיטים. עוד מעט אני אכניס לך ערימת חיטים בבא. זה לא מבין. לא מדובר על הדברים האלה. אתה יודע דבר. לומד סודות התורה וחושב את הדברים. כמו שבת עצמי שם ראשים ילכה. אז כתוב שיש זיווגים עליונים, אז הוא עשה זיווגים פה, עבר על 42 עריות. זה מה שכתוב שם. עוד שאלה. נס גלוי זה... יש ניסים גלויים וניסים נסתרים, נכון? אז ניסים נסתרים לפי מה שהבאתי מהרב. ניסים נסתרים זה טבע. זה התפתחותי. כן, זה התפתחות. וניסים גלויים זה... דילוגים. ניסים גלויים זה דילוגים. ויש גם זה וגם זה. הקדוש ברוך הוא שוקל תורה זה נס גלוי. מדען תורה. זה לא התפתחותי. זה לא במשך אלפי שנים. כל יום אמרנו איזה חידוש ובסוף אספנו באוגדן. בבת אחת, כל התורה כולה. ברק ממרומים. כן? בין תורת התסוד לבין התורה. בהתחלה ובסוף. בהתחלה לפני המפץ, ובסוף, לפי תורת ההתפתחות, האדם ימשיך לבעל חיים שאנחנו לא יודעים. האדם ימשיך להתפתח לבעל חיים, אנחנו לא יודעים לאן הוא יתפתח. תראה, לגבי המפץ, אני לא נכנס פה לפרטים. אבל מה שאתה אומר שאדם ימשיך, ודאי אדם ימשיך. איפה כתוב שאדם לא ימשיך? לפי תורת ההתפתחות, המצורף אליה.
ודאי שאדם ימשיך. מי אמר שאדם לא ימשיך? מה, אנחנו נשאר ככה? עם טיפוסים כמוך? זה מייאש. אם יתפתח לצורת גוף אחרת, מה נעשה עם כל המצוות בגוף? אתה שוב נכנס לפרטים. כתוב, עתידה איתה אישה ללדת בכל יום. אנא תתכונן נפשית. אשתך תלד כל יום. אבל פרנסה, אתה תביא. מקלחת, אתה תעשה. להביא לבית ספר, אתה תביא. אתה מסוגל לעשות את זה? עם הגוף שלך שמעתם? זה ברור שזה נתפתח. חכמי הרזים אומרים, הדומם של היום הוא יהיה הצומח של העתיד. והצומח של היום יתפתח לבעל חיים, ובעל חיים יתפתח לבן אדם, ובן אדם יתפתח ליהודי. אבל יהודי מחול. והיהודי יתפתח למלאך. אנחנו נהיה מלאכים. מה עם נקודת הראשית? נקודת הראשית, לפני המפץ הגדול. אבל מה זה קשור לנו? מה? אני לא נכנס היום לפרטים. אתה שואל של הפרטית, זה נושא אחר. אנחנו מדברים על הרעיון ההתפתחות. לא נכנס פה לפרטים. פרטים יכולים להיות נכונים, יכולים להיות לא נכונים. אגב, גם בהתפתחות תבינים, יש דילוגים. אנשי מדע ראו שיש שם דילוגים, לא הכל רציף. אז אמרתי, יש רציף, יש דילוגים, לא אמרתי. פתאום נעלמו כל הממוטות. לאן הלכו כל הממוטות? ממוטה זה כזה פיל כפול 3-4. מצאו בקרע ממוטה. קומפלט, כמו שאומרים ערבים, קומפלט. הוא מכניס עשב לפה. הפה פתוח עם עשב, וככה הוא כפו בקרח. מה זה? הוא מת תוך כדי? אז איך הוא עומד? איך הוא כפו בקרח? אז יש קרח שהוא, אני לא יודע, תוך שנייה, יש איזה מים שטפו ונעשו קרח, אני לא יודע מה קרה. יש גם סימנים. לדילוגים. שלא הכל סגור. איך אומר הרב קוק, גם תורת ההתפתחות היא מתפתחת. אבל אתה יורד לפרטים, אנחנו מדברים על העיקרון ההתפתחותי. האם העולם מתפתח, או השם עושה? רק על השאלה הזאת אנחנו דנים. ואתה דן בדברים קטנים, איזה מפץ גדול. קטן עליי. אני לא עונה לשאלות קטנות כאלה. ותשאל את הנהג. הרמב"ם אומר להורה שהעולם עומד על עומדו, כלומר זה... העולם? שהקיים תמיד לא ישתנה. ברוך השם. הוא לא חולק. יש אומרים שהעולם יחרב. העולם נברא, נכון. יש אומרים יחרב, אומר הרמב"ם הוא לא יחרב. כמו שכתוב, הארץ לעולם עומדת. זה מה שהוא רוצה לומר. אבל הוא לא מתכוון לומר שהדברים לא מתפתחים, הוא לא דן בזה. הרמב"ם לא דן בתורת ההתפתחות. הוא מסכים שם לדעתו של אריסטו, שהעולם נשאר אותו דבר. הוא נשאר אותו דבר, הכוונה לא יחרב. יש אומרים שעולם נברא, ושעולם יחרב. כמו שכתוב, אדון עולם אשר מעלה, ואחרי ככלות הכל. אומר הרמב"ם, אין ככלות הכל. אז מה אתה עושה עם אדון עולם? זה לא הנושא. אין ככלות הכל. הארץ לעולם עומדת, למה שתכלה? היא טובה. למה להרוס ציוד ששווה? זה מה שהרמב״ם אומר. אבל הוא לא דן בשאלה הזאת. השאלה הזאת הוא דן במקומות אחרים. שמיים חדשים, ארץ חדשה, יש פסוקים כאלה. הוא אומר, מה זה שמיים חדשים, ארץ חדשה? מדינת ישראל. מעניין, מאוד. זה השמיים החדשים. טוב, גמרנו עם כל השאלות, הקיצור, זה יש אחר כך. לא נתנים... הרמב"ם מציין שם שאין מינים חדשים, שיש יבואו וכל המינים של החיות, זה מה שנמצא. כן. זה חולק על הדיבור לכאורה, על
חולק על המוטציות, ההתפתחות. למה זה יכול להגיע למוטציה? כי הוא טוען שלא יהיו מינים חדשים, כל מה שיש... מי אומר שלא יהיו מינים חדשים? הרמב״ם אומר. איפה הרמב״ם אומר שלא יהיו מינים חדשים? אבל שוב, אתה נכנס לפרטים. מי שמאמין בהתפתחות, הוא לא טוען שהכל מתפתח, הוא לא אמר דבר כזה. הוא אומר שהגורמים שמביאים לשינויים עלי אדמות, זה לא על ידי התערבות מבחוץ, אלא על ידי כוחות מנעובה. ולא צריך לקחת את הכל לקיצוניות הפוכה, הכל מתפתח. אף אחד לא אומר הכל מתפתח, אף איש מדע לא אומר שטות כזאת. אלא מה שאתה רואה בעולם. למשל, אם אתה מסתכל באדמה, עומק כזה אתה מוצא בעלי חיים כאלה, עומק כזה בעלי חיים אחרים, עומק כזה, עומק, כל עומק אתה מוצא בעלי חיים אחרים. בכל העולם כולו, אירופה, אמריקה, אסיה, אפריקה, כל שכבה שיודעים לתארך את הגיל, בכל שכבה, בכל העולם, יש אותם בעלי חיים, ובאחרת אין בעלי חיים. האל. אז אתה מוכרח לומר שכל דור ודור יש בעלי חיים אחרים. משהו פה, ואלה נעלמו, הופיעו חדשים. אלה נעלמו, הופיעו חדשים. אחרת אתה מסביר את זה. אז כמובן, אתה יכול לומר, ריבונו של עולם, הרג כל אלה, הביא מחזור חדש, חיסל מחזור, הביא מחזור. אפשר לומר. אפשר גם לומר שהם התפתחו ונעלמו עקב תנאים וכו' וכו'. אבל לא צריך לעבור לקיצוניות ההפוכה, שתורת ההתפתחות אומרת, הכל מתפתח, הכל ישתנה, והם אף פעם לא אמרו דבר כזה, אנשי מדע. לא צריך להפוך אותם ללעג. יכול להיות דברים שישתנו, יכול להיות דברים שישארו, תלוי מה. שאלה האחרונה, אחר כך אסור לשאול יותר. מה שאומרים שם מדע, הסיכוי שזה יקרה בעצמו הוא מיליארדים של מיליארדים, כבר נתפסו. אולי יש מיליארדים של מיליארדים של כוכבים באותה כמות? לא, עשינו חשבון. אנחנו יודעים כמה יש כוכבים. אולי יש יותר. עשינו חשבונות, זה בלתי סביר. זה הסתברות שגם אם יהיו פי מיליארד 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 של כוכבים, זה לא ייתכן הדבר הזה. ואתה יודע לעשות חשבון הסתברותי. זה דוחק שאי אפשר לעמוד בו. אז הם אומרים, אבל עובדה, עובדה שזה קרה. מה זה עובדה? אבל נהנה לך שזה קרה. מי כתב על זה בריחות? גם אחד, רב בריחות, גאון אחד. הרב משהו מיכאל. הרב? מיכאל אברהם. מיכאל אברהם הוא אברהם מיכאל, אני לא יודע איך. הרב אברהם מיכאל הוא מיכאל אברהם. הוא גם כתב ספר. מה? אלוהים משחק בקוביות. אלוהים משחק בקוביות. זה הסתברות בלתי סבירה. ושם הוא עובר, והוא איש מדע, הוא גאון הבן אדם הזה, גם תמיד רחב. הוא עובר ללאג, הוא הופך ללאג ולקלס, מי שאומר זה במקרה. זה כבר אבינו מחיה, אני חושב בחובת הלבדות. הוא לא זוכר איפה ראיתי את זה. המלך עושה תחרות שירה. אז הכל מוכן, בארמון המלך, שולחנות, דף, כסת, דיו, עם נוצה, הכל מוכן. אומר לשומר, סגור את הדלתות, שאף אחד לא ייכנס. יחביא ספרי שירים, כי למחרת אומרים את הנושא של השיר. טוב, בבוקר, לפני כן, המלך עושה סיבוב אחרון, נייר עם שיר. בוא הנה שומר, בוא הנה שומר. מה זה צריך להיות? ככה אתה שומר? זה לא היה. אז איך זה קרה? באמצע הלילה,
שמעתי רעש. חתול נכנס. כנראה, הפיל את הכסת ויצא השיר. הוא אומר למלך, לך, לך, לך. זה מערך אותו דבר. אבל אולי אם יהיו מיליארדים של עולמות וטריליארדים של חתולים. וזה העולם שלנו, הוא יותר משיר. העיניים שלך, רק העיניים, יונים, יותר משיר. האף שלך יותר משיר. תא אחד בגוף יותר משיר. אלקטרון אחד הוא יותר משיר. מה זה? חתול. מה זה? אתה שון רעבך ללגדיה? טוב. עד...